one chance to hit the snooze, or Clocky takes off across the room. You'll have to act fast and give chase until you catch Clocky and hit the snooze. I'm awake. The Clocky alarm clock. בקיצור, אז עכשיו הוא מצפצף, רץ, וכשהוא יפגוש עצם כלשהו, נגיד, תעשה עם היד, הוא ייסע אחורה, יסתובב וימשיך ישר. רגע, אחורה. עכשיו ימשיך לנסוע ישר עד שהוא יפגוש שוב עצם וייסע אחורה. עכשיו נסביר איך הקלוקי עובד. נגדיר לו שעה, ואז נגדיר לו את השעון מעורר. אוקיי. עכשיו רשום Setup Clock Time, נגדיר את השעה העכשווית. שעה 1 ודקה. אוקיי. נלחץ על הפסק בשביל לאשר. עכשיו נגדיר את הזמן של האלארם, של ההזקה. כן, של השאיפה. נכוון לשעה ו2 דקות. נאשר ונחכה. עכשיו הוא יתחיל לרוץ. הפרויקט שלנו זה קלוקי. קלוקי זה שעון מעורר, שהוא מלבד העובדה שהוא יפה. הוא גם פועל בצורה טיפה שונה. ברגע שהוא מתחיל לפעול, הוא מתחיל לנסוע ברחבי החדר, וככה קשה לך למצוא אותו. ואז אתה צריך לקום ולהתעורר באמת בשביל לקוות אותו. עכשיו תסתכל על השעון המעורר. תסתכל על שלנו. תסתכל על שלך שוב. על שלנו. מה יותר יפה? תודה רבה.